טוב, שלום, אז ערב טוב לכולם. תודה שהצטרפתם לעוד הרצאה של לבנון וסלון. בעצם אנחנו, כן, סדרת הרצאות של אורית צפון על לבנון, בזכר ישראל סוקול, ובעצם הרעיון של הרצאות, של כל של התנועה, זה בעצם אנחנו מדברים, היום לבנון מרגיש לנו כמו משהו מאוד, מאוד רחוק, ואנחנו יודעים שזה היה חלק מהמרחב, חלק מארץ ישראל, וכן, זאת אומרת, עד העבר ממש לא רחוק, כמו שאנחנו נשמע מאביתר, ומעבר לזה אנחנו יודעים שהתיישבות זה החלק שמחזק בסוף את הגבולות. אנחנו קיבלנו את תזכורת היום עם ההצהרה של שר הביטחון על בניית המכשול הגדול בגבול המזרחי עם ירדן, שמחוזק בגרעיני נחל, שבעצם אנחנו שוב חוזרים לדברים שצה"ל בחר להפסיק לאורך השנים, ואנחנו יודעים שבסוף הדברים האלה עובדים. אז בסוף מה שמחזיק את האזור זה ההתיישבות. בטח ראיתם גם בקבוצות, יצאנו גם בקמפיין, אז מוזמנים לשלוח, מי שרוצה, מי שמכיר, זו הזדמנות טובה להכיר בעצם גם את התנועה שלנו להרבה אנשים, את התנועה, את הרעיון שבעצם, כן, אפשר להגיע לשטח שהוא בינתיים לא בשליטתנו, אבל הוא בהחלט חלק מהמרחב, חלק מארץ ישראל, ולהקים אחוזויות, אז מוזמנים לשלוח. אז תודה רבה לאביתר, אביתר ליכטמן, מורה דרך, מנהלת פינת ארץ ישראל בוואטסאפ, מוזמנים להצטרף הרבה פינות חמד, ואביתר יספר לנו היום על לבנון והקשר לארץ ישראל. שלום לכולם, ערב טוב. אז תראו, לא חובה, אבל מי שרוצה יכול לפתוח מצלמות, זה ככה נותן לי יותר פידבק, אבל שוב, לא חובה. אז נעים מאוד, קוראים לי אביתר ליכטמן, ואני גם מורה דרך, גם מרצה, ויש לי את הפינה היומית בוואטסאפ, כמו שאנה הזכירה. בסוף ההרצאה אני אחזור לשקופית הזאת למי שירצה להצטרף, זה פחות קריטי עכשיו, אבל אחד הדברים שאני מנסה לעשות לאורך השנה, בכלל זה לקחת, אני קורא לזה מטאטא, ולנער את אבק ההיסטוריה מעל סיפורי מורשת, סיפורי ציונות, סיפורי גבורה ודמויות מופת, ובעיקר סיפורים שמחברים אותנו אל הארץ הטובה, כמו שאני קורא לזה. ובשיחה הזו מה שאנחנו נעשה, אנחנו בעצם ניגע בכמה זוויות של סיפורים שנוגעים ללבנון, ולאו דווקא עם סדר כרונולוגי, אלא זה לא שיחה ככה הרצאה מסודרת על תולדות לבנון וישראל מאז ועד היום, אלא סיפורים מפה ומשם שככה נתקלתי בהם לאורך השנים. וכשאני אומר נתקלתי בהם, אז א', אני מחפש הרבה פעמים סיפורים שפחות מוכרים, וב', הייתה תקופה שבעצם עבדתי בקשת יונתן, מי שמכיר, בית ספר שדה ברמת הגולן, ואחד הדברים שהשתדלנו שם כל הזמן לעשות זה בעצם ללכת כמה שיותר אל הגבולות, כי את המרכז כולם מכירים, אבל מה שבגבולות זה מטבע הדברים, זה האזורים הפריפריאליים יותר, זה האזורים הפחות מוכרים. ואני ככה, תוך כדי שאני אומר את זה, קופץ לי, היה מח"ט בגולן באותו זמן, מח"ט חטיבה 474, קראו לו אחסן דקסה, זיכרונו לברכה, שנפל גם הוא במלחמה האחרונה. ואחד מהדברים שאחסן דקסה אמר לנו כשהוא נכנס לגזרה, שוב, הוא פנה אלינו כמדרשה שמטיילת באזור, הוא אמר, שמעתי שאתם מטיילים בירמוך, באזור, בכל מיני מקומות כאלה מעבר לגבול. אז אני רוצה להגיד לכם שאם עד עכשיו עשיתם את זה פעם ב3-4 חודשים, אני רוצה שמעכשיו זה יקרה כל שבוע. כי ריבונות מממשים עד הקצה. ריבונות, אם אנחנו רוצים להרגיש ביטחון, צריך לממש אותה עד הקצה. והרוח הזאת היא רוח שאומרת, אנחנו
לא מתכנסים פנימה, אלא דווקא כל הזמן עם הפנים הלאה להתרחב ולהרחיב. אני חושב שזה כהמשך ישיר למטרות של אורי צפון, להתחבר אל המקומות האלו. כשאנחנו מתחברים אליהם, אני אומר כהקדמה, כשאנחנו מתחברים אל ההיסטוריה של המקומות האלו, אנחנו מרגישים כמה אנחנו חלק מהם וכמה הם חלק מאיתנו. ובמיוחד לבנון, שלבנון היום יש גבול כל כך גדול ואימתני וחומה גבוהה, אבל צריך לזכור שבמשך שנים הגבול הזה לא היה, ולבנון הייתה, לפחות חלקים ממנה, היו חלק אינטגרלי מארץ ישראל, ושוב ננסה גם דרך הסיפורים וגם דרך הסיורים. אז אני מתחיל דווקא, אז אמרתי שכמה שנים התעסקתי בנושא של לממש את הריבונות עד הקצה, והסתובבנו באתרים שהם צמודי גבול בלבנון. עכשיו זה אתרים שבמשך שנים היה קשה מאוד להסתובב בהם, עכשיו בטח שעדיין קשה להסתובב אם אתה לא חייל, אבל אני חושב שככל שאנחנו נביא גם אותם אל התודעה, אז הקו, אני קורא לזה קו המגע, הקו המגע שלנו לא יתחיל בקריית שמונה, אלא יתחיל בגבול, ומשם מה שנקרא צפונה. ואני מתחיל עם כמה אנקדוטות מתוך האתרים האלו, ואנחנו נצלול פנימה אחרי כל ההקדמה הזאת. אז רשמתי פה, אני מביא כמה חוויות שקרו לי ממש על הגבול, מה שנקרא, בשנים האחרונות. אז באחד הסיורים רשמתי שקידמו אותי בדרגה. יום אחד אני יוצא עם קבוצה בעצם למוצב ציפורין. עכשיו אני מניח שחלק מהדברים שאני אומר פה, לחלק מהאנשים הם יחדשו, חלק יהיו מוכרים, אבל גם מי שמכיר, תמיד טוב לחזור על החומר. אחד המוצבים שנמצאים ממש על הגבול באזור שמעל מנרה ויפתח הוא מוצב ציפורין, ממש מוצב שהגדר שלו אפשר להגיד היא גם גדר הגבול. ויום אחד לפני כמה שנים אני מוציא סיור למוצב הזה, ואנחנו עומדים עם 150 אנשים על הגג של המוצב. מולנו נמצאים שם אנשי האו"ם, זה היה באותו זמן חיילים נפאלים שהיו מולנו, וככה אני מדריך אותם, אחלה, הכל עובר בשלום, ומשם אני ממשיך לנקודה הבאה, אנחנו עוברים לגדר הטובה. הגדר הטובה במטולה, שתכף ניגע גם טיפה בסיפור שלה. וכשאני מדריך את הקבוצה בגדר הטובה, אני מקבל טלפון מרובי אמרשלג, אני מניח שכולכם מכירים את השם, רובי כתבנו בצפון, ועם רובי יצא לי להיות הרבה פעמים בקשר, ורובי מתקשר אליי באמצע סיור. עכשיו אני בדרך כלל לא עונה באמצע סיור, אבל אמרתי אוקיי, לא יודע, רובי לא מתקשר כל יום. אז אני שואל אותו מה קורה, אז הוא אומר לי, תגיד, יכול להיות שאתה עם קבוצה על הגבול? אמרתי לו, כן, איך אתה יודע? לי ידיעה בוואטסאפ, שולח לי צילום מסך מתוך הטלוויזיה הלבנונית, משלחת של אזרחים רמי דרג וקצינים בכירים הגיעו לביקור על הגבול, וזה מדווחת סוכנות הידיעות הלבנונית הלאומית. עכשיו כשאני חושב על זה, תוך כדי אני אומר, כשאני מתחבר פה לקונספט של השיחה, למה קידמו אותנו בדרגה והפכנו פתאום להיות אזרחים רמי דרג? כי הם כל כך לא היו רגילים לראות אזרחים במרחב הזה, שאם אם מגיעים אזרחים, כנראה שזה משהו שהוא יוצא דופן. וכאן רואים ממש את החיילים הנפאלים שנמצאים שם מתחת. עכשיו אני זוכר שעמדתי לקבוצה, עוד כשעמדנו על הגג של מוצב ציפורן, אמרתי לקבוצה, תסתכלו, אנחנו רואים 3 סוגי אנשים למטה שמסתכלים עלינו, ראינו בעיניים. אחד זה חיילי צבא לבנון, במדי צבא לבנון. אחד זה החיילים הנפאלים של האו"ם, והגורם השלישי שהסתובב מתחתנו ואנחנו רואים בעיניים, זה חבר'ה עם מצלמות מאוד ארוכות על אזרחים. אז אמרתי להם, תראו, אלה חבר'ה של חיזבאללה, בלי לדעת שזה חיזבאללה, אמרתי סטטיסטית זה חיזבאללה. ובאמת, אחרי כמה דקות קיבלנו את הדיווח שמתצפתים עלינו גם מהצד השני. ורגע, מה זה בכלל מוצב ציפורן? אז מוצב ציפורן היה מוצב שנמצא בעצם בתוך רצועת הביטחון, מעבר למה שאנחנו מכירים כיום כגבול בינינו לבין לבנון. הוא היה שם עד שנת 2000, כחלק מהנסיגה בעצם בשנת 2000, הבריחה מלבנון, אחד מהדברים שעושים זה בין השאר משמידים הרבה ממה שיש מעבר לגבול, כדי שלא יגיע לידי האויב. ומוצב ציפורן פוצץ גם הוא, מוצב ציפורן שהיה, שוב, הוא היה מעבר לגבול בעצם, לא בשטח שהוא היום שטח מדינת ישראל, והוא נבנה מחדש בתוך מדינת ישראל, בתוך הגבולות שוב, שאחרי שנת 2000. ושמתי פה, דקרתי פה במפה, אז רואים פה במפה
זה מוצב ציפורן של היום, כשבעבר הוא בעצם היה בצד הזה של הגבול. המוצב נמצא במקום שקוראים לו הר שנן, ואם תראו פה את הגובה 902 מטר, זה בעצם אחד מהערים הגבוהים בגזרה, והשם שינן בעצם ניתן לו כמו שיננים ושרפים, דמויות גבוהות שמסתובבות בשמיים, בגלל הגובה של ההר. אבל אחד הדברים המעניינים שאם שמתם לב, הוא קפץ לאחרונה ממש בשבועות האחרונים שוב לחדשות, זה מה קורה למרגלות מוצב ציפורן שבהר שנן, ממש למרגלות המוצב. שמתי פה ככה קטע מהגמרא. אז חותמי התלמוד היו רב אשי ורבינה. מה הקשר בין זה לבין מוצב ציפורן שאני מספר עליו? אז אני לא יודע אם כולם יודעים, אבל ממש למרגלות מוצב ציפורן על הגבול עצמו, או יותר נכון מתחת לגבול עצמו, ותכף תבינו למה אני אומר מתחת לגבול, נמצא קבר שמיוחס לרב אשי, או למר בר רב אשי, תלוי את מי שואלים, תלוי על איזה שלט מסתכלים. ומצאתי פה כתבה מקסימה, כתבות מתוך ארכיון עיתונות יהודית היסטורית של הספרייה הלאומית ואוניברסיטת תל אביב. יש פה את צבי אילן, צבי אילן היה גם ארכיאולוג, גם חוקר, גם מורה דרך, איש מקסים שחקר הרבה את מרחב הצפון, ותראו איך הוא מתאר לנו את האזור. הכביש מעפיל עם שגב עם היושבת בקצה הגבול כנותרת, תוך עלייה נפחים מרות עמק החולה היפים. איזה שמות יפים להרים, הר צפייה, הר נוטר, הר זקיף. רואים את מצודת הונים במרגליות מתחתנו ומגיעים אל מצפה הר שנן שגובות 902 מטר מעל פני הים. היה שם קבר שייח עבד ומישהו רשם על שלט הגבול קבר רב אשי, לא ידוע לי על שומה וכולי וכולי. עכשיו תראו, אני לא נכנס להאם רב אשי כן, לא רב אשי, יש מסורת שאומרת שרב אשי קבור שם, שוב לא נכנס לעניין הארכיאולוגי הזיהוי המדויק. אבל למה אני כן נכנס? למעשה קבר רב אשי, מחילה, אני רגע יוצא מהשיתוף כי אני רואה שהאותיות פה עולות על עצמם, אז שנייה אחת אני יוצא רגע מהשיתוף ואני אחזור עוד שנייה למצגת שוב, אז רגע אחד. רגע אחד. תוך כדי שאתה מעלה את המצגת בחזרה, בעצם יש את חמשת הנקודות שהמוצבים שבעצם כרגע צה"ל נמצא שם. ציפורן הוא לא אחד מהם. שוב את 15 הנקודות לא שמעתי? חמשת המוצבים שצה"ל בעצם השאיר בינתיים. כן, אבל רגע, שוב אני מזכיר, ציפורן של היום נמצא בצד, נקרא לזה בצד הישראלי של הגבול, לא בצד שמעבר לגבול. החמישה מוצבים ששער הציל הם בתוך לבנון, ומוצב ציפורן עד שנת 2000 היה בתוך השטח הלבנוני. שוב, אני לא אתקן כל פעם השטח הלבנוני וכולי, בקיצור, בתוך השטח הלבנוני, ומשנת 2000 בתוך הקו הכחול, אחלה. וב-1982 בעצם, רגע, אמרתי למה הזכרתי את רב אשי? כי ממש למרגלות המוצב, ממש למרגלותיו, על הגבול עצמו, ובואו תראו רגע, נמצא קבר שמיוחס לרב אשי. עכשיו תתעלמו רגע מהגדר הזו שמפריעה לנו לראות, זו גדר כמו שיש בהרבה מקומות בארץ, היא לא גדר הגבול עצמה, היא גדר שאמורה להרחיק אזרחים מהגבול, זו גדר מערכת, כמו שיש בגבול הירמוך, בגבול הירדן וכו', לא הגבול עצמו אלא גדר שמרחיקה. אבל תסתכלו מבעד לגדר, ואתם תראו פה את פס המתכת היותר קשוח הזה, שנמצא ממש מעל הגמלון, מעל נקרא לזה הגג של הקבר. זה הקבר שמיוחס לרב אשי, וממש באמצע הקבר, באמצע הגג שלו, עובר הגבול עצמו. רגע, איך הגבול נמצא פתאום באמצע הקבר? למה הקבר נמצא בצד, למה הקבר לא נמצא בצד הזה או בצד הזה? אז הסיפור בעצם שקורה זה מ-1982 עד שנת 2000, כשצה"ל נמצא בתוך רצועת הביטחון, בתוך לבנון, אז אפשר להגיע באופן חופשי אל הקבר. למה? כי למעשה צה"ל נמצא משני צידי הגבול, ואת זה אנחנו רואים באופן מובהק לאורך כל השנים. כשצה"ל נמצא בשני צידי הגבול, הרבה יותר בטוח לנו כאזרחים. אז עד לשנת 2000 אפשר להגיע באופן מובהק. משנת 2000 למעשה כשצה"ל נסוג מלבנון, שוב מוצב ציפורן מתקפל לאחור, והקבר למעשה עכשיו הוא מעבר למוצב ציפורן והוא נמצא על הגבול. המצב שנוצר זה שחבר'ה מגיעים להתפלל בקבר רב אשי, הם נמצאים בצד אחד של הקבר ובצד השני נמצאים אנשי חיזבאללה.
עכשיו, אני אצרף כתבה, שזו כתבה, תראו, משנת 2000, מה שאנחנו סביב הנסיגה, קבר הרב יחולק חציו בישראל, חציו בלבנון. שליח האו"ם, טרי לארסן, סיים אמש את בדיקת שתי נקודות המחלוקת האחרונות שנותרו בין ישראל ללבנון. בנקודה הראשונה ליד שער הכניסה לקיבוץ מנרה, הוחלט שהגבול יעבור בצמוד לשער. הנקודה השנייה והבעייתית יותר היא קברו של הרב אשי ליד מוצב ציפורן לשעבר. השיעים בלבנון טוענים שהקבר הוא של השייח עבד, ושהוא שייך ללבנון. ישראל טוענת שזה קברו של הרב אשי שהיה מחותמי התלמוד הבבלי. עכשיו זה מעניין, מי היה מאמין שממשלת ישראל תיאבק על קברי צדיקים? כן, לא. ההחלטה ככל הנראה תהיה לחצות את מבנה הקבר, כך שיוכלו להתפלל גם מהצד הלבנוני וגם מהצד הישראלי. לארסן שיצא לבירות אמר וכולי, תיפטר המחלוקת. באמת המחלוקת נפתרה בזה שחצו את הקבר ממש, שוב הגבול עובר באמצע הקבר. עד שנת 2000 היה אפשר להגיע חופשי, משנת 2000 עד 2006 החיזבאללה בעצם עומד פיזית מהצד השני, במרחק, ראיתם, אפשר להעביר יד מתחת לגבול, מאיימים על חייהם של מתפללים שמגיעים לשם, ולמעשה מהרגע הזה, מ-2006 אי אפשר כבר להגיע אל הקבר. עכשיו רגע, מה רשמתי פה? 2006 עד 2024 הגעה חופשית, אבל לכאורה הגעה חופשית, כי במסגרת ההסכמים ישראלים יכולים להגיע לחצי הזה, אבל בפועל לא נתנו לאזרחים להגיע בגלל שזה היה כל כך קרוב לגבול, ובגלל שכולם יודעים שחיזבאללה נמצא על הגבול כל השנים האלו, למעט כניסות מיוחדות. מי ששם לב ממש בשבועות האחרונים, שבועיים האחרונים, התחילו לדבר על זה שחבר'ה נכנסו לתוך לבנון, ובעצם מה שניסו לעשות, לפי מה ששוב, לא הייתי מעורב באירוע, אבל לפי מה שראיתי בתמונות, בעצם ניסו לשבור את המחסום, את הצייה הזאת של הקבר, שנמצאת פה, גם המבנה בטון וגם הגדר מעל, ולמעשה להכניס את כולו לתוך מרחב שיהיה נוח להגיע אליו כאזרחים ישראלים. אבל רגע, אנחנו ממשיכים הלאה. מי שרוצה להרחיב על הסיפור של המקום הזה, חפשו אחרי זה מבצע יעל, מבצע שהיה שם במלחמת העצמאות בעצם בשביל מי יכבוש את משלטי שייח עבד, אבל לא ניכנס לזה עכשיו. ורשמתי פה עוד ציורון קצר במקום שלצערנו איננו נגיש. עכשיו תראו, זה לכאורה זה לא בתוך לבנון, אבל צריך לזכור, ככל שהגבול מצטמצם פנימה, זה לא שמותר לנו להגיע עד הגבול. בדרך כלל הצבא מרחיק אותנו עוד קילומטר, עוד 2, וככל שאנחנו דוחפים את הגבול קדימה פנימה לתוך לבנון, אז יש לנו אופציה לבקר בעוד אתרים. האתר הזה, מי שמכיר, ברית בין הבתרים, נמצא למעשה ממש כמה מאות מטרים מהגבול, באזור שאין גבול פיזי. מה אני מתכוון? האתר הזה נמצא בכתף ציון על הר דוב. עכשיו, כדי להיכנס לתוך הר דוב אתה עובר גדר ראשונה, אבל למעשה מהרגע הזה אין גדר. זה אומר שטכנית לצורך העניין איש חיזבאללה יכול להגיע לפה באופן חופשי, שוב יש מקאמים, יש צבא וזה, אבל באופן עקרוני. המקום הזה נקרא בערבית משהד עתיר אל איברהימי, האתר הקדוש של הציפורים של אברהם. מסורת שמגיעה מימי הביניים בעצם מספרת שכשאברהם אבינו, אחרי שהוא הולך לשחרר את לוט, רודף אחריהם עד דן ועד דמשק, חוזר, ולמעשה יש את האירוע של ברית בין הבתרים. אז חלק מהאנשים מזהים בעצם משהד עתיר אל איברהימי, האתר קדוש של הציפורים, כמו הציפורים שעברו שם בעצם במעמד ברית בין הבתרים. ואחד הדברים המעניינים, מסורת שעוברת פה לאורך השנים, כבר מאות שנים, שזקני צפת בפרשת השבוע של לך לך, בימים שלאחר פרשת השבוע, שבה בעצם קוראים את ברית בין הבתרים, היו מגיעים, הולכים ברגל מצפת, עולים לחרמון, לא לחרמון, לכתף ציון, סליחה, בהר דוב, מגיעים לאתר הזה, פותחים ספרי תורה, ובעצם קוראים במקום עצמו, שלפי המסורת נערכה ברית בין הבתרים, קוראים את הפרשה. עכשיו, שנים האירוע הזה כמעט ולא יכול להתקיים, שוב, אנחנו שנת 2000, אנחנו נסוגים מתוך לבנון, והגבול הופך להיות הרבה יותר חם ובעייתי, ופתאום אתרים שעד עכשיו היה אפשר להגיע אליהם בקלות, כבר אי אפשר להגיע אליהם. אז רואים פה בתמונה, זה ירוחם קנטמן, גם מקשת יונתן, מבית ספר שדה. ירוחם היה אחד מהיוזמים של האירוע הזה, שבעצם כל שנה כשהצבא מאפשר, מגיעים אל המקום הזה, ומוציאים ספרי תורה וקוראים שם, ממש כמו מנהג זקני צפת העתיק, מוציאים ספרי תורה וקוראים את פרשת בין הבתרים, רוקדים שם, אירוע מאוד מרגש ועוצמתי. וכשמדברים על המקום הזה, על האתר הזה,
ממש צמוד אליו, אני לא יודע אם יצא לכם להיות, אבל אם לא, אני ממליץ בחום, תחתרו להגיע לשם. יש בהר דוב תצפית, אני חושב התצפית הכי יפה בכל הארץ, קוראים לה מצפה רמתה, או מצפה רצועת הביטחון. המקום הזה, שוב, אם אנחנו לא מדברים בזמן מלחמה, הוא אתר שבתיאום מול הגמר של החטיבות וכולי, אפשר להגיע אליו כאזרחים, מאוד קשה לקבל את האישור, אבל זה משהו שהוא אפשרי. וכשאתה עומד שם, ממש ליד המקום של ברית בין הבתרים, פתאום כשאתה קורא את הפסוקים ואתה קורא לזרעך נתתי את הארץ הזאת מנהר מצרים עד הנהר הגדול, נהר פרת, ואתה רואה שם, תחשבו, הרי פעם בשבוע קופצת לכם תמונה בוואטסאפ, מאיפה ראו את החרמון היום, אם זה מאלון מורה, ראיתי עכשיו תמונה ממטוס שטס מעל תל אביב, אם זה מהבקעה או מהגליל וכו', ותחשבו איך זה נראה מהחרמון לצד השני, אם רואים את החרמון מכל מקום, אז גם החרמון רואה את שאר המקומות, אבל מה שמדהים זה שהחרמון לא רואה רק את שאר המקומות, מה שנקרא פנימה לארץ ישראל הקטנה, התצפית משם ללבנון היא תצפית פשוט משגעת, רואים פה, מה שרואים פה בתמונה, פה בכוונה השארתי את הרקע של המצגת, רואים פה ברח לי השם המדויק, יש שם בעצם שני רכסים שנקראים נבטיה וטיבנים, זה למעשה המשך ישיר של הגליל העליון שלנו, צריך לזכור שזה שיש גבול היום בקצה הארץ בינינו לבנון, זה לא גבול טופוגרפי, זה גבול בעצם אפשר להגיד שהוא מומצא בלי אחיזה בשטח, הגליל העליון שלנו נמשך הרבה לתוך לבנון, עד לכיוון, בסופו של דבר עד לכיוון אבו פור, שרואים את השרידים שלו פה בתמונה, ובאמת הצפית משגעת, וזה גם תמונה שככה צילמתי שמה, מה שרואים פה למעשה זה את המעבר מהאזור של עמק היון שמטולה נמצאת בתוכו, ומשם בעצם זה עובר לאזור של סף הבקעות בלבנון, והבקע הלבנוני בהמשך. בקיצור, כשאתה עומד במקום הזה, למה אני אספר עליו? כי כשאתה עומד במקום הזה, ואתה מסתכל גם לפנים הארץ, ואתה מסתכל גם אל האזור של לבנון, אתה פתאום מבין למה הקדוש ברוך הוא מבטיח לאברהם דווקא במקום הזה, כי במקום הזה הוא יכול לראות את הכל, ופתאום זה לא רק מילים שנאמרות, בסדר, זה הקדוש ברוך הוא, אז זה לא משנה אם זה רק מילים שנאמרות, אבל אתה רואה את זה בעיניים, זה הרבה הרבה יותר מוחשי. ושמתי פה עוד כמה תמונות, אני לא אכנס לסיפורים של הגדר הטובה, יש הרבה הרבה סיפורים, השם הגדר הטובה היום הוא מצחיק, אבל בסדר, משנת 75 בעצם, לבנונים נכנסים דרכה, אפשר להגיד עד שנת 2000 נכנסים לעבוד בשטח ישראל, נכנסים, יוצאים החוצה, בשנת 2000 קורה, יש פה את הדגל ההיסטורי, מי שזוכר, על השלום שפרץ בינינו לבין לבנון, ואחד האירועים הכואבים שהיום מוזכרים שם, שנים היו שם מלא מבנים מתאים לנפול, אחד הדברים המעניינים שיש שם היום זה אנדרטה לזכר לוחמי צד"ל, או אולי לזכר השיתוף פעולה בין צה"ל לצד"ל, וזה גם נקודה כואבת שצריך להזכיר אותה, כשצה"ל נסוג מלבנון או בורח מלבנון, הוא למעשה משאיר המון צד"לניקים שבאותו בוקר, עד אותו בוקר הם שיתפו פעולה עם ישראל, ומאותו בוקר הם למעשה מגלים שפתאום צה"ל התקפל ונכנס לחזרה לישראל הקטנה, וזה אירוע כואב, אבל צריך לגעת ולזכור גם אותו, ושם מקימים בעצם אנדרטה לנופלים מצד"ל. אבל רגע, אחרי שדיברנו על עד הגבול, בואו נעבור אותו עכשיו קצת. כשאנחנו מדברים על לבנון ההיסטורית, אנחנו בעצם מדברים על לבנון שהיא חלק אינטגרלי מארץ ישראל. עכשיו, כשאני אומר עכשיו לבנון, זה מושג שהוא קצת מצחיק. אין באמת מושג כזה לבנון. מה יש? יש את הר הלבנון. הר הלבנון, אנחנו מכירים רכס אחד שיש לנו אותו אצלנו בישראל הקטנה נקרא לזה, החרמון הוא חלק מרכס שנקרא מול הלבנון. מול הלבנון נמצא רכס הלבנון עצמו. חלק מההסכמים ב-200 שנים האחרונות, ההסכמים שהלכו ובאו בהתאם למלחמות, בהתאם למרידות בלבנון, יצרו בעצם, לקחו המון חלקים לבנונים, את הר הלבנון ואת הר מול הלבנון ואת הבקע הלבנוני ואת אזור החוף הלבנוני, וחיברו אותם בכוח למדינה אחת שקוראים לה לבנון, אבל זו מדינה שהיא מומצאת לגמרי, ולא סתם היו כל כך הרבה מלחמות אזרחים פנימיות בלבנון, כי הכריחו אנשים שאין ביניהם שום קשר להתחבר למדינה אחת כשהם לא רוצים בזה.
כשאנחנו חושבים על לבנון, אנחנו צריכים לזכור שאזורי החוף ישבו בהם קצת אולי זבולון, אבל בעיקר אשר שישב באזור המערבי יותר הנושק לים, ושבט נפתלי שמהכנרת ומה שנקרא צפונה, שוב בלי לדעת שמתישהו יהיה שם גבול למדינה אחרת שקוראים לה לבנון, אבל היא הייתה, כל האזור של דרום לבנון היה חלק מאוד מאוד אינטגרלי מארץ ישראל. ואגב אנחנו רואים שכששלמה, סתם אני חושב על זה תוך כדי, כששלמה ודוד יש להם ברית עם חירם מלך צור, זה בעצם ממלכה קטנה שנושקת לשטחי ארץ ישראל, היא לא שולטת על כל המרחב, היא נושקת לשטחי ארץ ישראל. מתי אפשר להגיד ההתיישבות היהודית הזאת במרחב מסתיימת? אז בימי פקח מלך ישראל בא תגלת פילסר מלך אשור ויקח את איון ואת אבל בית מעכה ואת ינוח ואת קדש ואת חצור ואת הגלעד ואת הגלילה, כל ארץ נפתלי ויגלם אשורה. ואני תמיד אומר, כשאנחנו מדברים על הגלות, צריך לזכור, הגלות לא מתחילה בחורבן בית שני, הגלות מתחילה עוד לפני חורבן בית ראשון, והיא מתחילה עם גלות הגליל, וכשאני אומר הגליל, הגליל העליון כולל לגמרי את כל המרחב הדרום לבנוני של היום. ולמעשה שם אפשר להגיד מונפת איזושהי חרב על ההתיישבות שלנו, ההתיישבות הישראלית בלבנון, והשנים עוברות, ימי הבית השני, אנחנו מגיעים כבר לימי הבית השני, והאוכלוסייה היהודית לאט לאט מתחילה לחזור גם היא ללבנון, כשיש לנו, אפשר להגיד שעיקר ההתיישבות היא באזור של מרחב הגליל והחרמון, ובצד השני האזור של צור, צידון, ביירות, ושוב לא ניכנס לכל ההיסטוריה, אבל בתקופות שונות חלקים שונים מלבנון מיושבים כחלק אינטגרלי המשכי של ארץ ישראל, אם זה בתקופת הורדוס, בתקופת החשמונאים וכו'. ועכשיו אני רוצה לצלול פנימה אחרי הרבה הקדמות אל סיפורים ממש. ואחת העיירות אני חושב עם הכי הרבה הילה יהודית בלבנון היא העיירה חצביה. ויצא לי להדריך גם לוחמים שלחמו בלבנון, אני מדבר ברצועת הביטחון, מלחמת לבנון הראשונה וכו'. והעיירה הזאת זכורה להרבה אנשים, ולעיירה הזאת יש סיפור יהודי מרתק. וגם היא תקופות ארוכות נחשבת כחלק אינטגרלי מארץ ישראל, כי שוב, אין גדר גבול, אין מדינה אחרת שנמצאת בצד השני. כשאתה ממשיך לצורך העניין מצפת, אתה עושה את הדרך עם שיירת גמלים עד שאתה מגיע לחצביה. והעיירה הזו שאנחנו רואים פה את מטולה, יש לנו פה את האזור של מג'דל שמס, מהר דוב היא נמצאת סדר גודל של בין 10 ל-15 קילומטר. מה שהרבה אנשים לא יודעים, שנחל שניר, שהרבה אנשים יודעים שנחל שניר נקרא גם החצבני, אבל הם לא יודעים לעשות את הקישור שרגע, אם קוראים לו החצבני, למה קוראים לו החצבני? נחל שניר שאנחנו מכירים אותו פה למטה בעמק החולה, בעצם מתחיל את דרכו בעיירה חצביה, והנחל זורם מחצביה, ואז הוא מגיע לאזור של הכפר רג'ר, ומול הכפר רג'ר יש כפר קטן, ממש מול, מעבר לגבול, שקוראים לו וזני או אלוויזיה. זה הכפר, צילמתי אותו כשעמדתי בטיילת ברג'ר, זה הכפר הלבנוני הקטן. ולמה אני מזכיר אותו? אז אמרנו, מקורות החצבני, מקורות השניר הם בעיירה חצביה, אבל יש לו עוד צבר מעיינות שמזינים אותו. איפה הם נמצאים? ממש בעמק, בין איפה שאני עומד כשאני מצלם את התמונה הזאת, אני עומד בכפר רג'ר, לבין הצד השני, הכפר אלוויזיה, בעמק מתחתנו זורמים מעיינות הווזני. למה זה כל כך קריטי מה שאני אומר עכשיו? כי לא הרבה יודעים, אבל היום למעשה מה שזורם בנחל שניר, ונחל שניר הוא אחד הנחלים הזורמים יפה, אני ממליץ בחום, תרשמו בווייז אחרי זה, גן הצפון, רואים שם זרימה מקסימה של השניר, ואנחנו בטוחים שוואו איזו זרימה. רוב המים של השניר, של החצבני, לא מגיעים לישראל בכלל. למה? כי חיזבאללה במשך שנים שואב את מקורות השניר העיקריים, את מקורות החצבני, ליד העיירה חצביה. חיזבאללה שואב אותם פה, ולמעשה מכאן כל הדרך עד לכפר אלוויזיה, הנחל הוא בעצם נחל אכזב, למרות שהוא נחל איתן. הם שואבים את כל המים במרחב הזה, ומכאן עד לכאן כל המים שאמורים להגיע אלינו לא זורמים למעשה. איזה מים כן זורמים בנחל שניר בחצבני? המים שנמצאים פה
ליד הכפר אלוויזיה, מול הכפר רג'ר, אלו המים היחידים שנכנסים לנחל. אז למעשה מה שאנחנו מקבלים היום מהחצבני זה, אפשר להגיד, אני חושב, לא זוכר את הכמות המדויקת, אבל אולי שליש מהמים שאמורים לזרום בו, או אפילו חמישית מהמים שאמורים לזרום בו. ורק תחשבו אם החצבני היה זורם כמו שצריך. עכשיו לאורך השנים מדינת ישראל עשתה הרבה שרירים מול, אגב זהו, אז אני פה רואים ממש זה מתחת לכפר רג'ר, אלו המעיינות שמזינים את נחל החצבני, עוד שנייה הוא נכנס בעצם גם לשטח הארץ, לשטח המדינה, ולקחתי פה כתבה משנת 2002, בעצם ישראל הודיעה שאם חיזבאללה ייבש לנו את החצבני, הרי אם אנחנו רגע נזכרים אחורה, שנות ה-50, 60, היה אירוע מאבק על המים, היה ניסיון הטיה, בעצם הסורים התחילו להטות את מי המעיינות הנחלים שמובילים לירדן בשביל לייבש אותנו, וישראל הגיבה על זה בהפצצות, וזה היה אירוע. ואז בשנת 2000 ישראל יוצאת מלבנון, ופתאום חיזבאללה שואב לנו את המים של החצבני, אבל רגע, עשינו הסכמים עם חיזבאללה, שהם לא נוגעים במים של החצבני, אז איך יכול להיות? אבל חיזבאללה משום מה לא עמד בהסכמים, וישראל עושה הרבה שרירים, שנת 2002, פרס, איננו מעוניינים בהתלקחות, אך לא נוותר על מי החצבני. שר החוץ אמר בוושינגטון כי השאיבה המוגברת שמבצעת לבנון מהנהר היא התגרות מיותרת. ארצות הברית שוקלת לשלוח שליח מיוחד לעזור וכו' וכו' וכו'. אני אגלה לכם מה היה עם זה, ב-2006 ישראל הפציצה את המתקנים, ומ-2006 חיזבאללה המשיך לשאוב מהחצבני, כי ישראל לא הייתה בלבנון. ב-2024, רבותיי, ההיסטוריה חוזרת, ישראל עוד פעם התקיפה את מתקני השאיבה, אבל לא אלו שבחצביה, אלא אלו שנמצאים יותר קרוב לכפר רג'ר, ואני חושב, אני לא יודע, לא מעודכן נכון להיום ממש, אבל אני חושב שגם היום רוב המים נשאבים על ידי לבנון. אבל אני רוצה רגע להגיד משהו על יהודי חצביה. יהודי חצביה הם חלק מקהילה שנקראת קהילת המוסתערבים. המוסתערבים, מסתערבים זה שם שאנחנו מכירים מיחידות מהצבא, אבל המוסתערבים למעשה אלו יהודים שלעולם לא גלו מהארץ, מחורבן בית שני הם לא גלו. עכשיו זה מעניין, רגע. אם אני אגיד לכם שאת מרגלית זינתי בטח אתם מכירים בפקיעין, בטח ביקרתם אצלם, מרגלית זינתי ברור שהיא חלק מקהילת המסתערבים, כי בפקיעין היא באזור הגליל העליון, היא לא גלתה מבית שני, אבל אם הייתי תופס עכשיו אדם מהרחוב ואומר לו על יהודי חצביה, אמר לי מה הכוונה הם לא גלו? הם בכלל חיים בלבנון, מה זה לא גלו? הם לא בישראל. אז זה מה שאני רוצה להגיד, קהילת יהודי חצביה הייתה קהילה ארץ ישראלית, מימי בית שני, שלא גלתה, הם לא סתם חלק מקהילת המוסתערבים, כי הם היו חלק אינטגרלי מארץ ישראל בימי בית שני, ומאז הם לא גלו. למה קוראים להם מוסתערבים? כי אם אתם מסתכלים מבחוץ, הם נראים כמו ערבים. צריך לעשות הבדלה, זה לא כמו אנוסי ספרד, הם כן קיימו את המצוות בגלוי, אבל מבחינת הנראות, השפה, המוזיקה וכו', הם היו דומים לשכנים שלהם הערבים, אבל זה היו קהילות די אדוקות. אבל ליהודי חצביה יש עוד סיפור מעניין. אני חושב שאולי דווקא זה שהם לא גלו, בנה בהם את המקום הזה, כי בסוף יהודי גולה הוא יהודי נרדף, והתחושה הזאת של הנרדפות היא משהו שנכנס עמוק לתוך הנפש, ועמוק נקרא לזה לתוך הגן היהודי 2000 שנים קדימה, מחורבן בית שני. מי שלא גלה, אני חושב שמפתח מקום מאוד מאוד עוצמתי בנפש, ויהודי חצביה נחשבו יהודים, גם חצביה וגם עוד כפר ערבי שנמצא ליד, שקוראים לו דיר אל קאמר, שגם שם הייתה קהילה יהודית גדולה, ויהודי חצביה, אחד הדברים המעניינים שהם נתפסו כיהודים מאוד מאוד חזקים, שאף אחד לא רוצה להתעסק איתם. לקחתי את התמונה הזאת מצ'אט GPT, כדי להמחיש אחד מהסיפורים שעולים בעיתונות ההיסטורית, כדי להמחיש מי אלו יהודי חצביה, אז הם מספרים שיום אחד יוצאת רועת צאן, ורועת צאן יהודייה. רגע, מה זה רועת צאן? מתי הפעם האחרונה שפגשתם ברועת צאן? עזבו רגע את החוות עכשיו ביהודה ושומרון, עזבו רגע, עד החוות ביהודה ושומרון. מתי הפעם האחרונה שפגשתם רועת צאן יהודייה? אולי בסיפורי רחל אמנו, ציפורה אשת משה, אבל בכלליות, מטבע הדברים, בנות הם לא אלו שהולכות לראות את הצאן, כי זה, בוא נגיד ככה, בכותרת זה מסוכן להם. והנערות של חצביה, היהודיות, היו הולכות לראות את הצאן לבד, ויום אחד מגיע אל הקאדי בלבנון, במרחב חצביה, משפט. מה המשפט? שאחת הנערות היהודיות בחצביה הרגה את אחד הערבים מהאזור,
ומה הסיפור? מסתבר בעצם שהוא הטריד אותה בזמן שהיא הייתה לבד עם הצאן, והיא ירתה בו חץ וקשת בלי להתבלבל, וזה הגיע אל הקאדי ואמר טוב, היא עשתה את מה שהייתה צריכה לעשות, ובאמת יהודי חצבאי יוצא להם שם של יהודים גיבורים, גם נקרא לזה גם לגברים, אבל גם לנערות הצעירות. איפה יהודי חצבאי היו קוברים את מתיהם? אז יש שם מחלוקת, כמו מי שמכיר, כמו בעכו, יש בעצם שאלה על גבולות בבל, גבולות יהושע וכו', וכמו שיהודי עכו לא היו קוברים בעכו לאורך השנים, הם היו קוברים בכפר יאסיף, כי הגדירו את כפר יאסיף בתוך הגבולות ההלכתיים נקרא לזה, יהודי חצבאיה היו צועדים ממתיהם כמה קילומטרים עד לכפר שנקרא אבל אל סאקי. אבל אל סאקי נמצא צפונית לאל חיאם, לא רחוק שוב ממר ג'יון, ושם הם היו קוברים את מתיהם, כי שם היה להם בוודאות שזה חלק של ארץ ישראל. עכשיו תראו שוב, אם אנחנו מדברים על מטולה, תראו איפה מטולה נמצאת פה במפה, ואיפה היה להם ברור שזה חלק אינטגרלי מארץ ישראל. ואחד הסיפורים המעניינים שיש בחצבאיה, אם אתם תיכנסו לגוגל מפס, אתם תמצאו שם קבר צדיק שקוראים לו נבי רובין. עכשיו אתם ככה מגרדים בפדחת ואומרים לעצמכם, רגע, נבי רובין? איפה הייתי מצפה למצוא נבי רובין? אז חלק יגידו לי בפלמחים, כי במרחב של פלמחים יש נבי רובין, אני לא בטוח שראובן נקבר שם, אבל נבי רובין יש שם קבר, או מעבר, בעצם ראובן גר בחצי המנשה, מעבר לירדן. מה עושה נבי רובין באמצע הכפר חצבאיה? ואני אגיד לכם יותר מזה, נבי רובין שבכפר חצבאיה זה אתר יהודי שאומץ על ידי הדרוזים. חצבאיה זה היה כפר גם עד היום, יש שם המון דרוזים, הם אימצו את נבי רובין היהודי. מה הסיפור של נבי רובין? זה לא ראובן בן יעקב שאתם מכירים, אלא חכם מקומי, רב של הקהילה היהודית בחצבאיה. זה מתוך גוגל מפס, זה מבנה הקבר. והסיפור מתחיל סביב 1850, אחד מתלמידי החכמים הגדולים בקהילת יהודי חצבאיה, קראו לו רבי ראובן, ורבי ראובן נפטר, וקוברים אותו שם ביישוב, לא מבנה גדול, עושים לו קבר וטיפה משהו מסביב. הערבים קוראים לו, את המושג רבי הם לא אומרים, אז במקום רבי זה נבי, הם קוראים לו נבי ראובן, לא ראובן בן יעקב, שוב, רב מקומי ב-1850. והעיתונים של קצת אחרי מספרים שאמיר דרוזי, ששלט במרחב, יום אחד הוא מגיע ורואה שם, רואה בזיארה, בעצם ביורצייט, ביום העלייה לרגל נבי רובין, ביום השנה שלו, הוא אומר, הוא רואה הרבה נשים מתפללות שם מחוץ לקבר, והוא זורק ככה באיזו בדיחות הדעת, בקלות דעת, הוא אומר, תראה נבי רובין, תראה כמה נשים באות אליך, זכית שיש לך כל כך הרבה נשים. והוא חוזר, האמיר הזה חוזר באותו לילה לישון, ובחלומו הוא רואה ומתעורר ומרגיש שהוא נחנק, ועומד מולו נבי רובין. עכשיו הוא ידע לזהות את הפנים, הוא אומר, אני רואה אותו עומד מולי בלילה, והוא אומר, הוא מבקש ממנו, מתחנן על נפשו שלא יהרוג אותו, ואומר לו הצדיק רבי ראובן, אומר לו, אתה תתקן את מה שעשית. ויום למחרת הוא מתעורר, ולמעשה הוא זה שבונה את מתחם הקבר, זה המתחם שנמצא על הנבי בזכות אותו חלום. עכשיו שוב, זה לא מדבר איתכם חלומות מלפני 2000 שנה, האירוע קורה ב150 שנה האחרונות, אותו אמיר דרוזי לומד את הלקח שלו, ובונה את מתחם הקבר על קברו של הצדיק, עד היום הוא נמצא שם. אבל מה שמעניין, אולי בעקבות אותו סיפור, מי שפוקד את האתר היום ורואה בו אתר קדוש, הם הדרוזים של חצבאיה. וככה הוא נראה מבפנים, מבנה מכובד ביחס לאזור. ורשמתי פה, כולם הכירו באמיצותם. אחד הסיפורים המעניינים על יהודי חצבאיה קשור לאיש הזה. חיים פרחי, מי שלא מכיר, היה אחד, אפשר להגיד, מממליכי המלכים והשליטים סביב המאה ה-19, והשליט שהוא היה, חיים פרחי, משפחה יהודית עשירה מאוד מאזור דמשק, שפועל במרחב של האימפריה העות'מאנית בין לבנון לדמשק. ארץ ישראל, אפשר להגיד, התחלקה בין שני מחוזות. מחוז דמשק, שכלל חלקים מארץ ישראל, אולי האזור של, נגיד האזור הקו שמלבנון לכיוון שכם, האזור המזרחי יותר,
והיה לנו את מחוז צידון שכלל את האזור המערבי יותר של ארץ ישראל, הרבה מאבקים היו ביניהם. אחד מהשליטים החזקים באזור היה אל-ג'זר. אל-ג'זר נקרא ככה בגלל מנהגו בין השאר לגזור חלקים מנתיניו. כשאני אומר חלקים זה במובן הכי גרפי של המילה. וחיים פרחי היה העוזר של אל-ג'זר, ורואים אותו פה סומה באחת מעיניו שאותה גזר אותו אל-ג'זר, והיה לו כוח מאוד מאוד חזק בממלכה. ואחרי אל-ג'זר עולה לשלטון סולימאן פאשה. לא נכניס אתכם לכל האירוע, אבל אחרי סולימאן פאשה אותו חיים פרחי ממליך ילד בן 13 ששוב היה מקורב לאל-ג'זר, והילד בן 13 זה עבדאללה פאשה, עולה לשלטון, וחיים פרחי הוא גם עוזרו. ועבדאללה פאשה כשהוא עולה לשלטון הוא מתמודד עם הרבה מאבקים ברחבי ארץ ישראל, ואחד מהמאבקים האלו באופן מעניין קורה בסנור. האוכלוסייה הערבית בסנור לא מקבלת את שלטונו. שימו לב, אמרתי סנור, אני מדבר על עומק השומרון, צפון השומרון. הם לא מקבלים את שלטונו של עבדאללה פאשה במרחב עכו והאזור. שוב, הוא מנסה לחלוש על עוד שטחים, להרחיב את שטחי המחיה שלו, והוא פונה אל האמיר שריף, אני חושב שקראו לו. הוא פונה אל האמיר שריף שיושב ושולט במרחב של דרום לבנון וגם חצביה, והוא אומר לו, אני צריך את העזרה שלך, אין בעלי ברית, אני צריך את העזרה שלך לבוא לדכא את המרד. אומר לו, אין בעיה. את איזה לוחמים הוא שולח? באופן טבעי הוא הולך ליהודים של חצביה וליהודים של הכפר דיר אל כמר, שהם נחשבים האמיצים ביותר במרחב, ואותם הוא שולח לדכא את המרד בסנור. עכשיו תחשבו מה זה, תחשבו רק על יהודים בכל מקום אחר בגלות. הם היו במקרה, הייתי אומר במקרה הטוב, אבל זה לא במקרה הטוב, במקרה הרע, הם נלחמו בצבאות של שני צדדים, אחד בשני, בלית ברירה, כי נדחפו לשם, כי גויסו בכוח. פה לכולם ברור שקוראים ליהודים כי הם אלה שיכולים לנהל את האירוע, והיהודים הולכים לסנור, מדכים את המרד וחוזרים חזרה. יהודי חצביה שוב, יהודים מאוד מאוד גיבורים. ומתי בעצם מסתיים האירוע? לבנון היא, שוב אמרתי, היא מדינה מומצאת, היא ארץ שיודעת המון המון מאבקים בין הדרוזים לנוצרים, בין הנוצרים למוסלמים, בין הדרוזים למוסלמים. ועוד משהו על יהודי חצביה, אחד הדברים המעניינים זה כשהיו באמת טבח נוראי שהדרוזים ביצעו בנוצרים, ופעמים אחרות הנוצרים הלכו להתחבא בבתים של היהודים. עכשיו תחשבו שוב, תשוו את זה לכל סיפור אחר שאתם מכירים מתקופת הגלות. היהודי הולך להתחבא בבתים של נוצרים. בחצביה הנוצרים התחבאו בבתים של היהודים. עכשיו הדרוזים באו ואמרו ליהודים, אתם יכולים, אני מדבר איתכם על תקופה של שחיטות נוראיות בתוך העיירות, והדרוזים באים ואומרים ליהודים החצבניים, אומרים להם, אתם יכולים לישון עם דלתות פתוחות, לבית שלכם אף אחד לא ייכנס. והנוצרים מרגישים מספיק בטוחים להיכנס פנימה. מתי בעצם הקהילה מתחילה להיסגר? הקרבות שם נהיים יותר ויותר קשים, וכבר קשה לחיות שם, יותר ויותר אפשר להגיד, הרחובות הופכים להיות מסוכנים, לאט לאט יהודים מתחילים לצאת מחצביה, ומי שסייע לאירוע בין השאר היה הברון רוטשילד. הברון רוטשילד, שהרבה פעמים אנשים מתקנים אותי בהרצאות, אז חשוב לי להגיד, הברון רוטשילד היה גם ציוני גדול, וגם איש עסקים גדול, והדברים לא סותרים אחד את השני, ולפעמים ההפוך, לפעמים הדברים משמשים אחד את השני. הברון רוטשילד ניסה לסייע להרבה קהילות יהודיות פה במרחב, בכלל, אבל במיוחד במרחב הארץ ישראלי, והוא בעצם מגיע אל יהודי חצביה ומציע להם לבוא לעבוד אצלו במתוויית המשי בראש פינה. ויש שם אגב, הרבה מהיהודים החצבנים עוברים, ויש משפחות חצבניות ותיקות בראש פינה, משפחת זרחיה ומשפחת חצבני, שישארו שם בעצם עד ימינו. ויש שם סיפור מעניין, היהודים החצבנים שוב, כבר הבנתם את האופי שלהם, והיה להם גם, שוב, הם היו יהודים מאוד מאוד אדוקים, ומספרים שהם היו מגיעים לעבוד במתביעה של המשי, מתחילים כבר לפני עלות השחר, עובדים, ואז כשמגיע עלות השחר, צריך לעצור רגע וללכת להתפלל, ומסתכל עליהם אחד הפקידים הצרפתיים שהברון מביא, הוא עזבו אותו מתפילות, אתם באתם לעבוד לייצר כסף, אחד מפקידי הברון, ובאיזשהו שלב כשהם לא מקשיבים לו, הם עכשיו עם התפילין, הם לא עסוקים בלהקשיב לפקיד של הברון שאומר להם תפסיקו, והפקיד מתחיל להצליף בהם עם שוט, תחזרו לעבודה.
עכשיו שוב צריך להבין מה זה יהודים חצבנים, שמישהו בא ומצליף בהם עם שוט ומכים אותו מכות נמרצות ואומרים לו כשאנחנו עם תפילין אתה לא תפריע לנו יותר, ומאותו יום אין יותר בעיות עם הזמן תפילה שלהם בתוך שעות העבודה. טוב, ואני קופץ מחצבאי, הזכרתי את הברון, אז צריך רגע לדבר על האדמות. הכפר אומטולה, שהוא למעשה אפשר להגיד הגרסה הראשונית של מטולה, הוא כפר דרוזי, אבל כשאני אומר כפר דרוזי אני קצת חוטא לאמת. מה הוא בעצם? שטחי אזור אומטולה שנמצאים בעמק עיון, שוב עמק עיון צריך לזכור הוא משני הצדדים של הגבול של ימינו, השטחים האלו הם שייכים אני חושב למשפחה נוצרית לבנון, והמשפחה הזו כמו שזה עבד אז בהרבה מקומות לא יושבת בשטח שלה, אלא מה היא עושה? היא נותנת לאריסים, אריסים בעצם זה אנשים שיושבים, פועלים שיושבים וגרים בקרקע, הם מאבדים את הקרקע, ויש הסכמים על האחוזים כמה הם נותנים בעצם לבעלי הקרקע, והשאר נשאר אצלם והם יכולים לעשות עם זה בעצם מה שהם רוצים, הסכם כזה. הרבה מהבעיות שצומחות באזורים האלו זה שהמשפחות שיושבות על הקרקע לא עומדות בהסכמים ולא מעבירות את מה שהן צריכות להעביר, כי הן כבר מרגישות כל כך בטוחות בקרקע והן יודעות שבעלי הקרקע נמצאים כל כך רחוק שאין להם בעיה בעצם להפסיק את החוזה הזה, מה שנקרא דה פקטו. ויושבים שם דרוזים ולא מעבירים לבעל הקרקע הנוצרי את מה שהם אמורים להעביר לו, והברון באותו זמן מסתובב במרחב ומחפש אדמות ברחבי ארץ ישראל, ופקידיו מגיעים אל בעל הקרקע, והוא אומר להם, סוף סוף מישהו שיבוא ויגאל אותי מייסוריי, רק תנו לי להיפטר מהמקום הזה, קחו, תקנו אותו, ואתם תתעסקו איתם. הברון רוטשילד קונה את האדמות, ובאדמות האלו של אומטולה, לצד הדרוזים שיושבים שם, הוא מתחיל ליישב בעצם את ראשוני מטולה, ומה שמדהים זה שאפשר להגיד, זה כפר דרוזי ויהודי ביחד, הם גרים ממש באותו מקום, וגם בשלב הזה מתחילות מרידות שלהם באימפריה העות'מאנית, בשלטון המרכזי, והדרוזים בסופו של דבר אפשר להגיד מתקפלים משם, היהודים הם בעלי הקרקע הרשמיים גם. עכשיו מה שמעניין זה ש-1890-95 רשמתי פה חיים משותפים יהודים ודרוזים, עד 1923, אני קופץ רגע מלחמת העולם הראשונה, הצרפתים בעצם כובשים את השטח, ועד 1923 מסוף המלחמה אנחנו נמצאים בשטח מנדט צרפתי. עכשיו אני צריך לזכור שלא רק מטולה, אלא גם כפר גלעדי, גם תל חי, וגם מושבה שנעלמה מהמפה, לא יודע אם שמעתם עליה, שקראו לה חמרה, ישבה באזור מושבה, נמחקה מהמפה, ולמעשה מטולה עד 1923 נמצאת בשטח המנדט הצרפתי, כששוב הגבול בעצם עובר מדרום למרחב הזה, מדרום למטולה, ומטולה כולה נמצאת כחלק מהשטח נקרא לו הלבנוני הצרפתי. ב-1923 חותמים את הסכם פולן יוקום, ומטולה יחד עם כפר גלעדי ותל חי עוברות לשטח המנדט הבריטי. הדבר הזה למעשה יעצב את זה שהן נמצאות, אפשר להגיד, הגבול עובר בעצם מצפון למטולה, הגבול של ימינו, הגבול שיגיע אחרי זה, 1948 וכו', הגבול יעבור מצפון למטולה. מה שצריך לזכור אבל באירוע הזה, שלמעשה כל האדמות שהם איבדו בעין, היו מעבר לגבול שאנחנו נמצאים בו היום. מה שיש היום בתוך הגבול זה חלק קטן. כל האדמות היו מעבר לגבול. ושימו לב, ככה ליקטתי פה לאורך השנים, 1949, הסכם שביתת הנשק מול לבנון. לאחר קום המדינה, משעברה השליטה בקרקעות אלה לידי לבנון, החכיר מינהל מקרקעי ישראל החקלאים הנפגעים. למה הם נפגעים? כי האדמות שלהם נשארו מעבר לגבול. בתחומי מדינת ישראל, שיוחזקו על ידם כל זמן שלא תהיה להם אפשרות לאבד את אדמתם במר ג'יון. אופה, זה מעניין. בהסכם המקורי נכתב שהחקלאים במטולה מקבלים כפיצוי זמני אדמות שנמצאות, נקרא לזה שוב, בצד הישראלי של הגבול, מדרום לקו הכחול. עד מתי? זה רק זמני. עד שיושבו אליהם האדמות שלהם שנמצאות במר ג'יון, למעשה בעמק שנמצא מצפון לגבול של ימינו. ולמעשה אנחנו מדברים על סדר גודל, על 3,400 דונמים, אני זוכר נכון, שנמצאים מעבר לגבול שהם אדמות ברון רשומות, הם אדמות יהודיות. שמתי פה, הנה, רואים פה את התמונה, צריך לזכור, נחל עיון, מפל התנור, והמרחב הזה צריך לזכור שהוא
רוב הנחל לא נמצא בשטחנו, אנחנו מקבלים בעצם רק את מה שהצליח לעבור את הגבול, וגם שם זה לדעתי הרוב זה מי ברז שככה נפתחים שם בנחל, רוב המים נתפסים בלבנון, אבל למעשה במרחב הזה של מרג'יון זו מטולה, במרחב הזה של מרג'יון יש כמה אלפי דונם של אדמות יהודיות עד היום, ותראו מה זה, לקראת חוזה שלום עתידי עם לבנון פנו 31 משפחות של מייסדי חוזה שלום עתידי עם לבנון, זה מלפני 20 שנה לדעתי הכתבה הזאת, פנו 31 משפחות מייסדי מטולה למינהל מקרקעי ישראל במטרה לקבל פיצוי על 3,400 דונם מאדמותיהן המצויות במרג'יון שבלבנון, הקרקע שנרכשה וכולי וכולי. בקיצור, אני קופץ פה, גם הלבנונים מודעים לבעיה, וההוכחה שבמשך 50 השנים האחרונות הם ניצלו את הקרקעות לגידולים עונתיים ולא נטו עליה מטעים, גם הלבנונים במרג'יון יודעים למי שייכות האדמות, ולכן הם מגדלים רק משהו שהוא עונתי, שוב, לא שותלים עכשיו עצים לזה. אני חושב שבשנים האחרונות זה כבר השתנה קצת, אבל לכולם ברור של מי האדמות שנמצאות מצפון לגבול. ועוד איזה סיפור מעניין שככה אני רץ עליו, שקורה במרחב מטולה, שקשור מאוד מאוד לסיפור של לבנון. אז בואו רגע, אני רוצה לשים את זה בצד, אני רוצה לקפוץ לסיפור אחר מעניין. הסיפור של אהרון דוב פיינשטיין. אהרון דוב פיינשטיין היה ילד שגדל בדווינסק, היום זה שטחי רוסיה, אז שטחי נקרא לזה רוסיה רבתי, והילד הזה שגדל בדווינסק, באותו זמן יש את גזירת הקנטוניסטים. מי שלא מכיר גזירת הקנטוניסטים, בעצם הרוסים חוטפים, הצבא הרוסי חוטף, הקיסר חוטף ילדים צעירים יהודים ל-25 שנים. עכשיו המטרה של החטיפה זה א', לגדל אותם להיות אנשי צבא, וב' בעצם לנתק אותם מהיהדות, כי ברגע שהם נחטפים ל-25 שנים, למשפחות שלהם הם כבר לא חוזרים. ואהרון דוב פיינשטיין הוא נחטף בעצם עם עוד ילדים, אבל הוא ועוד ילד כל הזמן בעצם בשנים האלו של החטיפה, כל הזמן יושבים ולומדים ומזכירים אחד לשני דברים שישירו להם את היהדות ככה מובהקת. במלחמת קרים הוא נחטף, מה זה נחטף? הוא נשבע על ידי הצרפתים, והוא נלקח בשבי בסביסטופול, ומשם בהמשך יגיע למרסיי. וכשהוא במרסיי, בעצם אחד המקצועות שהוא למד בשנים האלו שהוא נלקח ממשפחתו, הם ממש נחטפו מחצרות הבתים. אחד הדברים שהוא לומד זה להיות חייט, והוא אומר לצרפתים, תקשיבו, דבר ראשון בשבי הוא משמש כחייט ולא בעבודות פרך שלא יודע אחרים עושים, וכשבהסכמי חילופי השבויים, כשהחבר'ה שלא חוזרים לרוסיה, אומר להם לצרפתים, תראו, לי אין לי מה לעשות ברוסיה, תשאירו אותי פה. והוא בעצם מתקדם באירוע הזה של החייטות, והוא מתחיל לחלום על להגיע לארץ ישראל. רווק צעיר מתחיל לחלום על להגיע לארץ ישראל, ואומרים לו הדרך לארץ ישראל עוברת דרך לבנון, והוא לוקח אונייה ממרסיי ומגיע איתה לטריפולי, לא בלוב, טריפולי שבצפון לבנון, והוא מגיע לשם. אהרון דוב פיינשטיין מתיישב שם ומתחיל לפתוח, זה סיפור בכלל איך הוא הגיע לשם, הוא מגיע באונייה, והאונייה שלו בליל סערה מתהפכת בים, מתפרקת לגמרי, כל הנוסעים באונייה טובים למוות, למעט אחד, אהרון דוב פיינשטיין, שנתלה על איזה קרש ומגיע איתו באפיסת כוחות לחוף, והערבים שרואים אותו באים עוזרים לו, והוא אומר להם, הוא לא יודע מילה בערבית, אומר להם רק יהודי, יהוד, והם לוקחים אותו לקהילה היהודית, וככה לאט לאט משקמים אותו, החבר'ה בקהילה היהודית, והוא מקים שם חנות של חייטות ועוד איזה חנות, נושא אישה, מקים משפחה, ובאיזשהו שלב הוא אומר לאשתו, אני רוצה להגיע לארץ ישראל, אנחנו צריכים להגיע לארץ ישראל. ואהרון דוב פיינשטיין, הילד שנחטף על ידי הצער, הילד שכמעט טבע למוות, גדל, הופך להיות איש עסקים עמיד, ויחד עם אשתו הם קונים שטח, רשמתי פה התופר של המלך, הוא היה תופר מדהים לצבא העות'מאני, והם מגיעים לראש פינה, ומשפחת פיינשטיין תהיה אחת, הם לא מהראשונים, הם מגיעים טיפה אחרי המוינשטים, החבר'ה שהגיעו מראש פינה, והם מתיישבים שם ליד המוינשטים, ליד הרומנים בראש פינה,
ומשפחת פיינשטיין יש עליהם סיפורים, הוא היה שומר אגדי כזה, הרבה סיפורים. אבל מה מעניין, למה אני מספר את זה? לא רק כי הוא הגיע במקרה לטריפולי. עוברות השנים, לאהרון פיינשטיין נולדות בנות ובנים. לאחת הילדות שלו קוראים רבקה פיינשטיין. רבקה פיינשטיין תתחתן עם חיים גרבובסקי, תהפוך להיות רבקה גרבובסקי, וזה מה שנקרא, זה כבר נושא להרצאה אחרת. רבקה גרבובסקי, אם הבנים, גיבורה, באמת סיפור מטורף, סיפורה של המושבה משמר הירדן. נשאיר את זה לפעם אחרת. למה אני מספר את זה? כי עוברות השנים, ומלחמת לבנון הראשונה, מגיע חייל בשם, אני חושב שהשם הפרטי שלו הוא חיים, אני לא בטוח, חיים שני אני חושב, מגיע במסגרת יחידה מלחמת לבנון הראשונה, סליחה, בשנים שאחרי מלחמת לבנון הראשונה, כשצה"ל שוהה בלבנון, חיים שני הזה הוא חלק מיחידה שמסלקת נפלים של פצצות שלא התפוצצו, ויום אחד קוראים להם לסלק נפלים שנמצאים בצידון, והוא מגיע לצידון, ויש איתו חייל דרוזי, והחייל הדרוזי אומר לו, תקשיב, ליד בית הספר ראיתי פה בית כנסת, אתה יהודי, לך תסתכל שם בבית כנסת. והוא מגיע לבית הכנסת בצידון, זה בית הכנסת עצמו בצידון, רואים פה את מגני הדוד פה במסגרות, ואותו חייל מתחיל לנבור בבית הכנסת, סתם מסתכל. עכשיו, אני יודע, כשמגיעים לבית כנסת עתיק, לחפש שני דברים. אחד, צריך לחפש את לוחות הקדש כאלו, כי זה מספר לך על מי היו ותיקי בית הכנסת. המקום השני המעניין לחפש בו, זו הגניזה של בית הכנסת. וחיים שני מסתכל בגניזה, והוא מוצא שם מחברת, ועל המחברת הזאת רשום רבקה פיינשטיין ראש פינה. ילדה בשם רבקה פיינשטיין, כותבת במחברת, הנה רואים פה את המחברת עצמה, רבקה פיינשטיין ראש פינה, היא כותבת שירים, שירי ארץ ישראל הישנה והטובה. זה משהו שפעם אנשים עשו, ילדים הסתובבו עם מחברות, והיו כותבים שירים שהם למדו מפה, למדו משם. רגע, אבל היא בכלל מראש פינה. זה שאבא שלה פעם עבר בטריפולי, לא אומר שהמחברת שלה תהיה שם, היא מראש פינה כל ימיה, ראש פינה ומשמר הירדן. איך התגלגלה המחברת? אז מסתבר, וזה לדעתי קשור באופן ישיר לסיפור שלנו בעצם, של ההרצאה הזאת, לדוד שלה היה קו דיליז'נסים. מי שלא יודע מה זה דיליז'נס, זה עגלה עם סוסה, ולצורך העניין זה היה המוניות של פעם, לפני הרכבת, לפני האוטובוסים, והיה לו קו דיליז'נסים, מאיפה לאיפה? מראש פינה לביירות. עכשיו מי שלא מכיר אומר, איך יכול להיות קו דיליז'נסים מראש פינה לביירות? זה כמו שאני אגיד לכם שמונית היום תיסע מראש פינה לביירות, אבל אז זה היה מובן מאליו לבנון היא חלק אינטגרלי מארץ ישראל, וכנראה באחת הפעמים היא עלתה עליו לעגלה, כנראה שכחה שם את המחברת, והוא מגיע, אני מתאר את הסיטואציה, הוא כנראה מגיע לצידון, ורואה מחברת ככה עם שירי ארץ ישראל, לפח הוא לא יזרוק אותה, לאן הוא, איפה הוא ישים אותה? בגניזה של בית הכנסת, המקום הכי הגיוני לשים בו שירי ארץ ישראל שהתגלגלו אליו לזה. ומה הסיכוי שחייל במלחמת לבנון הראשונה יבוא וימצא את המחברת הזו שם בגניזה. שנייה אחת. ואני אסיים בדבר הבא. איך סוף הקהילה היהודית בלבנון, וזה משהו שחשוב לדבר עליו כי הוא סיפור שלא מוזכר כמעט. הקהילה היהודית בלבנון, כמובן עם קום המדינה, המצב שלהם הולך ומתדרדר, הרבה עולים, אבל הם נמשכים, בעצם ממשיכה שם הקהילה לאורך השנים. מתי אפשר להגיד שנחתם גזר דין המוות על הקהילה? בשנות ה-70 וה-80 למעשה, אנשי חיזבאללה, אבל גם בגלגולים שקדמו לחיזבאללה, מתחילים בשורה של חטיפות ראשי הקהילה, ואחד הדברים שצריך לשים לב, תמיד האיראנים ושלוחותיהם, תמיד אומרים, אין לנו בעיה עם היהודים, הבעיה שלנו עם הציונים, עם מדינת ישראל, ואז אתה פתאום מגלה שהם עושים פיגועים, מה זה מגלה? הם עושים פיגועים ברחבי העולם נגד יהודים, אז אתה מבין שכל האירוע הזה הוא שטויות. מה שהם עושים בשנות ה-70 וה-80, הם בעצם חוטפים את ראשי הקהילה היהודית בלבנון, ולאורך שנים, כן, זה לא אירוע מרכזי אחד, רוצחים אותם אחד אחרי השני, אם זה אלברט אליה שהיה מהראשונים, ובהמשך שלמה סלים מורד ג'מוס שנחטף ממש
ליד זה בית כנסת מגן אברהם בוואדי אבו ג'מיל בשכונה היהודית של ביירות, נחטף מתוך בית הכנסת או בסמוך אליו, והמטרה שלהם היא לכאורה לקיים מיקוח על שחרור מחבלים, כאז כן היום, אבל בסופו של דבר הם רוצחים אותם, וחלק מראשי הקהילה היהודית בלבנון גופותיהם לא נמצאו עד היום, וזה אירוע שנשכח. ואם סתם תלכו לחפש את אלברט אליה, לא תמצאו אותו בוויקיפדיה, אין עליו ערך בוויקיפדיה. מצאתי אותו כשעשיתי חיתות בעיתונות היסטורית. הסיפור של סיום הקהילה היהודית בלבנון הוא לא מספיק מוכר, והוא סיפור כואב, ואולי אני אסיים ואגיד שאולי התיקון של סיום הקהילה היהודית בלבנון, הסיום הכואב, הוא חידוש הקהילה היהודית בלבנון, ואני אגיד לא הקהילה היהודית אלא הקהילה, אפשר להגיד הקהילה הישראלית בחלקים מסוימים. ויש עוד הרבה על מה לספר על לבנון. אני חושב שאתם עושים עבודה שהיא חשובה, והסיבה שהתחלתי לספר, אמרתי את זה בהתחלה, הסיבה שהתחלתי לספר דווקא על המקומות שקרובים לגבול, כי ככל שהיום שוב רגע לכו שנתיים אחורה, כשחושבים על לבנון, זה מקום מאוד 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 רחוק, מאוד נוראי, מאוד עוין, מאוד חיזבאללה. וככל שאתה רגע מתקרב לגבול ואתה פתאום מבין, אוקיי, רגע, זה פה, זה ממש פה, זה לא מעבר לאחרי החושך, זה ממש פה. ככל שאתה מתקרב לאתרים האלו, אם זה, שוב, אם זה לברית בין הבתרים, ואם זה לקבר רבשי, ואם זה לגדר הטובה, אתה פתאום מבין, רגע, כל מה סיפרו לי שזה אירוע רחוק, מה זה לבנון? זה, שוב, זה כמו סודן, לא, זה לא כמו סודן, זה פה ממש. ואם רק השער הזה ייפתח, זה הליכה רציפה, ואתה עשית רגל פה, רגל שם, ואתה כבר בשטח לבנון, ששוב, הוא חלק אינטגרלי לאורך השנים, כמו שניסיתי טיפה להראות דרך חלק מהסיפורים מארץ ישראל. אז מה שנקרא, אני מאחל בהצלחה לכם, והצלחתכם, הצלחתנו, מה שנקרא. אז תודה רבה.